אנחנו בבגרות 5 יחידות, מועד חורף, נבצרים, 2021, מועד נבצרים, חורף, נבצרים. שאלה 5, טריגונומטריה עם מעגל. השאלה באה בלי סרטוט, זה הולך ככה. ABCD הוא טרפז חסום במעגל, AB מקביל ל-DC, אז הבסיסים צריכים להיות AB ו-DC. AB, CD, אומרים לנו גם AB שווה A, כמובן פרמטר, ו-CD שווה B, אז אומרים לי A קטן מ-B. מוסיפים את זה A קטן מ-B, ולכן A זה היה הבסיס הקטן, ו-B יהיה הבסיס הגדול. זווית BCD שווה 60. BCD שווה 60. הבא את האורך של שוקה הטרפז BC ו-AD באמצעות A ו-B. באמצעות A ו-B להביע את BC ואת AD. אז בואו נתחיל עם מה שיש לנו, קודם כל. יש לנו פה הזווית הזו 60. זוויות אלה, זו וזו, זה טרפז, אלה זו וזו נקראות זוויות מתאימות, והן משלימות ל-180. כלומר, אם זו 60, זו תהיה 120. כמו כן, מרובע חסום במעגל. מה אנחנו יודעים על מרובע חסום במעגל? הסכום של הזוויות הנגדיות הוא 180 מעלות. אז אם זה 120, זו 60. מאותה סיבה, 60, 120. אז מדובר בטרפז שווה שוקיים, וזה יקרה תמיד. שזה טרפז שווה שוקיים. טוב. עכשיו רוצים שנביע את הבסיסים האלה, אבל אנחנו בטריגונומטריה, טריגו זה משולש, אנחנו צריכים לייצר איזשהו משולש, כלשהו שנוכל לעבוד איתו. אני אביא רגע את האלכסון הזה BD. זורק מבט להמשך השאלה, האם יש התייחסות ל-BD או משהו כזה? יש. אז זה גם קצת מחזק אותי. כתוב שם בהמשך BD שווה ככה וככה. באותה מידה יכולתי להעביר את ה-AC, זה אותו דבר, זה תהיה אותה עבודה. העברתי את BD כדי ליצור משולש שאני אוכל לעבוד איתו. עכשיו תראו מה אני יכול לעשות. או אני חייב, אמרו לי, תבטא את השוקיים. עכשיו אני כבר יודע ש-AD ו-BC שווים. משולש שווה שוקיים, טרפז שווה שוקיים. ואני צריך לבטא את זה בעזרת A ו-B. אז איך אני מכניס את A ואת B לקטע הזה? אז בואו תראו מה אני עושה. אני אסמן את זה ב-X. בסדר? אני אסמן ב-X. עכשיו, מה אני רואה? BD נמצא גם במשולש הזה וגם במשולש הזה, וזה טוב לי. זה טוב לי. אני הולך לבטא את BD, יותר נכון, את BD בריבוע, בשתי דרכים. גם דרך המשולש הזה וגם דרך המשולש הזה. על ידי מה? משפט הקוסינוסים. אני מסתכל תמיד, אני אומר לכם שתמיד אני מסתכל קודם כל משפט הסינוסים. אם זה לא הולך, אני מנסה משפט הקוסינוסים. אז משפט הסינוסים לא ילך לי פה כי אין לי זוויות. אני אלך ואני אעשה משפט הקוסינוסים במשולש ABD. אז זה BD בריבוע שווה ל-X בריבוע ועוד A בריבוע מינוס 2 כפול A כפול X, נכון? צלע כפול סלע, כפול קוסינוס 120. BD בריבוע שווה X בריבוע ועוד A בריבוע, קחו מחשבון או בלי מחשבון, מינוס 2 כפול קוסינוס 120, מינוס 2 קוסינוס 120 זה ייתן לי פלוס 1, קוסינוס 120 זה מינוס חצי, מינוס חצי כפול 2 זה פלוס. אז יוצא לי מכל הדבר הזה, זה נהיה לי ועוד AX. אוקיי, זה נחמד. בואו נעשה גם את אותו דבר במשולש BCD. BD בריבוע שווה X בריבוע, B בריבוע, X בריבוע ועוד B בריבוע, מינוס 2, B, X, קוסינוס 60. BD בריבוע שווה X בריבוע ועוד B בריבוע, קוסינוס 60 זה חצי, כפול 2, תעשו במחשבון, 2 כפול קוסינוס 60 זה חצי, כפול 2 זה 1, אז נשאר לי פה BX. אז הנה קיבלתי שתי משוואות שמבטאות את BD בריבוע. זה מבטא את BD בריבוע וזה מבטא את BD בריבוע. אז אולי אני אשווה בשביל הביטויים האלה. X בריבוע ועוד A בריבוע
ועוד AX, זה שווה ל-X בריבוע ועוד B בריבוע מינוס 2BX. קודם כל X בריבוע ו-X בריבוע נפל, ובאמת אני צריך לבטא את השוקיים, את X. איך מבטאים את זה? אנחנו נרכז את כל ה-X'ים במקום אחד. למה זה 2BX? לא, דיברנו על זה. BX. לא 2BX. אני ארכז את כל ה-X'ים באגף אחד. אז יהיה פה AX ועוד BX. כן, זה מינוס ועוד BX. ואת זה אני אעביר לצד שני. שווה B בריבוע מינוס A בריבוע. נוציא X גורם שותף. ופה יהיה A ועוד B. B בריבוע מינוס A בריבוע. עכשיו אני צריך את X, אז אני אחלק את המשוואה בסוגריים האלה, ב-A פלוס B. אז X שווה B בריבוע מינוס A בריבוע חלקי A פלוס B. להשאיר את זה זה בסדר, אבל צריך לשים לב את נוסחת כפל המקוצר, הפרש ריבועים. זה B מינוס A, B פלוס A. B מינוס A, B פלוס A. חלקי A ועוד B. A ועוד B זה כמו B ועוד A, שזה אותו דבר, ולכן בסך הכל קיבלנו B מינוס A. כלומר, ה-X הזה זה B מינוס A, וגם זה. מינוס A. בואו נראה מה הסעיף הבא. בינתיים נחליף טוש. יפה. נתון A שווה 6, אז אני מוחק אותך. A שווה 6, ו-BD שווה 6 שורש 7. חשב את B, בסדר. חשב את B. טוב, תראו, ה-B מינוס A כבר לא מעניין אותי כל כך. מבחינתי זה כבר שאלה חדשה. עם מספרים, בלי יותר מדי עניינים. יש לי פה מספרים, יש לי זוויות, בואו נראה מה אני יכול לעשות. אני מסתכל במשולש הזה, אני רואה שאני יכול, מה אמרנו? תמיד ננסה לעשות משפט הסינוסים, לא הולך, נעשה משפט הקוסינוסים. עכשיו שוב, אני מתחיל את האסטרטגיה הזו של בואו נמצא הכל בלי קשר למה רוצים ממני. זה, חלקי סינוס 6 שורש 7, חלקי סינוס 120, שווה למה? ל-6, חלקי סינוס הזווית הזו, נקרא לאלפא. כן, משפט הסינוסים במשולש ABCD. ABD. אוקיי, אני רוצה את זה, מכסים את זה, נכון? תמיד כפל באלכסון. זה, כפול זה, חלקי זה. אני לוקח מחשבון בסינוס אלפא שווה 6 סינוס 120 חלקי 6 שורש 7. 0.3273. שיפט סינוס 19.1. אני ארשום במקום זה, זה 19.1. מפה אני כבר מתחיל להריץ. 60 פחות, זה היה 60, אז 60 פחות 19.1, אני אמצא את הזווית הזו. 60 פחות 40.89. אני אמחק את זה, זה 40.89. אני אמצא בתוך זה, 60 ועוד זה. ו-180 פחות אנסר. 79.1. פשוט למצוא הכל. זה היה 120 מינוס הדבר הזה, זה 40.89, זה בסדר, הנה מתחלפות. פה יש לי זוויות, יש לי הכל, אני יכול למצוא גם את זה וגם את זה. בואו נעשה משפט הסינוסים, נניח במשולש הזה. B חלקי סינוס 79.1. שווה מה? זה. 6 שורש 7
חלקי סינוס 60. אנחנו רוצים את B הזה כפול זה חלקי זה. B שווה סינוס 79.1 כפול 6 שורש 7 חלקי סינוס 60. זה 17.99918. הלאה, בואו נעשה משפט הסינוסים פה. עדיין אפשר להמשיך. 18 חלקי סינוס 79.1 שווה ל-x הזה, או b מינוס a. בעצם יש לנו, למה אני הולך רחוק? b זה 18 ו-a זה 6. 18 מינוס 6 זה 12. אני פשוט בגלל שאני כבר עובד על אוטומט, כן, b מצאנו זה 18, וזה b מינוס a. בגלל שאני עובד על אוטומט, אז אני כבר מוצא את הכל, בין שתרצו, בין שלא תרצו, הכל הכל מונח לפניי, ורק כשיש לי את כל הנתונים מול העיניים, אני יכול לקבל החלטות נבונות. לא רק בטריגונומטריה, אלא בחיים בכלל. חשבת בי, אנחנו בג' אחד, R הוא רדיוס המעגל החוסם את הטרפז, מצאית R. R זה רדיוס של מעגל החוסם את הטרפז. אין לנו נוסחה למצוא רדיוס של חוסם מרובע כלשהו, אבל יש לנו את המשפט הסינוסים. כן, משפט הסינוסים אומר, צלע חלקי סינוס הזווית שמולה שווה לפעמיים רדיוס המעגל החוסם את המשולש. אז בואו נסתכל על איזה משולש שאנחנו רוצים. ABD הוא חסום במעגל הזה, נכון? כנ"ל גם BDC הוא גם חסום במעגל הזה. אז בואו נעשה בו את משפט הסינוסים. ניקח למשל את משולש BDC. 6 שורש 7 צלע חלקי סינוס 60 שווה לזה חלקי סינוס זה, שווה לזה חלקי סינוס זה, אבל שווה לפעמיים רדיוס המעגל החוסם את המשולש. המעגל החוסם את המשולש BDC הוא בהכרח חוסם את הטרפז הזה. זה אותו מעגל, כן? זה לא פתאום יהיה מעגל אחר למשולש הזה, כי הוא עובר בשלושת הקודקודים ועובר פה. אז זה אותו, מדובר על אותו מעגל. אותו מעגל שחוסם את BDC, חוסם את הטרפז. מפה אפשר לומר ש-R שווה 6 שורש 7, סינוס 60, ואפשר לשים את ה... כאילו לחלק ל-2 פה. 6 שורש 7, חלקי 2, חלקי סינוס 60. 9 נקודה, R שווה 9.165. ג' 2. הסבר מדוע אפשר לחסום מעגל בטרפז ABCD. לחסום מעגל בתוך הטרפז. אז אמרנו, אם מרובע חסום במעגל, אז סכום הזוויות הנגדיות הוא 180 מעלות. אם מרובע, לא רק טרפז, מרובע, חוסם מעגל, נעשה את זה ככה, לא יצא מי יודע מה, אבל חוסם מעגל מתקיים שסכום הצלעות הנגדיות, זו ועוד זו, שווה לסכום הצלעות הנגדיות השני. זה ועוד זה שווה לזה ועוד זה. אם מרובע חוסם מעגל, אז מתקיים. זה ועוד זה שווה לזה ועוד זה. אבל ההסתכלות גם היא הפוכה. המשפט הוא גם הפוך. אם הסכום של הצלעות הנגדיות פה שווה לסכום של הצלעות הנגדיות השני, לזוג השני, אז ניתן לחסום מעגל במרובע הזה. 6 ועוד 18 זה 24, 12 ועוד 12 זה 24, אז הסכומים של הצלעות הנגדיות שוות. זה ועוד זה שווה לזה ועוד זה. ולכן זה הסבר למה ניתן לחסום. R קטן הוא רדיוס המעגל החסום בטרפז. צריך לחשב. מצא את R, לא הבנתי איפה השאלה. R הוא רדיוס המעגל החסום בטרפז, מצא את R. אז במרובע חסום, אפילו במשולש, לא במרובע חסום, סליחה, מעגל חסום, אם זה במשולש או במרובע, תמיד תמיד נשים לב לדברים האלה. שני משיקים במעגל היוצאים מנקודה אחת, שווים ביניהם. זה אחד. עוד משפט שצריך לשים לב, ישר המחבר את מרכז המעגל עם נקודה ממנה יוצאים שני משיקים במעגל, חוצה את הזווית שבין המשיקים. שימו לב, שני משפטים שכבר קשורים למשיק. המשפט שלישי וחשוב מאוד, רדיוס למשיק מונח למשיק בנקודת ההשקה. ולמה זה חשוב? זה קודם כל יצר לנו זווית של משולש ישר זווית, וזה הרדיוס.
כנ"ל זה יהיה גם במרובע. הנה, שני משיקים במעגל היוצאים מנקודה אחת, שווים ביניהם, אבל המשפט החשוב זה זה. ישר המחבר נקודה ממנה יוצאים שני משיקים במעגל עם מרכז המעגל, חוצה את הזווית שבין המשיקים. הזווית הזו, אנחנו יודעים, פה היא 60, אז אם, שימו לב, לא להתבלבל, אני כבר ראיתי תופעות כאלה שחושבים שמרכז המעגל הוא פה, על האלכסון, לא, הקו הזה לא קשור לאלכסון, זה רדיוס. זה לא רדיוס, סליחה, זה ישר ממרכז המעגל. האלכסון עובר פה, איפשהו. זה לא על אותו ישר, תיזהרו מזה. אוקיי, אז אמרנו, אז הזווית פה 60, ולכן זה יהיה 30. 30, כי הישר הזה חוצה את הזווית שבין המשיקים. חוצה את הזווית שבין המשיקים. עכשיו המשפט השלישי שאמרנו, רדיוס למשיק, מונח למשיק מנקודת ההשקה. אז זער הזה אנחנו צריכים. יופי, יש לי משולש שיש בו את כל הזוויות, 30, 60, 90. יש לי R, אם היה לי את היתר או את הניצב הזה, זה היה מצוין. אז בואו נזכר רגע, מדובר פה, כל הקטע הזה, מפה עד לפה זה 18 סנטימטר, נכון? זה DC. אפשר כדאי אולי לצרף את האותיות. תחושה, אני לא אומר שהולכים לפי תחושות, זה משהו, טרפז שווה שוקיים. יש לי תחושה שזה שווה לזה. תחושה. בואו נעביר מהצד השני את זה, ותראו שבעצם נקבל את אותו דבר. את אותו דבר, נכון? גם פה זה ישר ממרכז המעגל, אל נקודה ממנה יוצאים שני משיקים, חוצה את הזווית שבין המשיקים, 30-30. מה זה אומר על המשולש הזה? שהוא משולש שווה שוקיים. משולש שווה שוקיים, הגובה, שזה R, הוא גם תיכון. ולכן זה 9 וזה 9. עכשיו נוכל לעבוד רק עם המשולש הזה. טנגנס 30, אני עובד במשולש הזה, טנגנס 30 שווה R חלקי 9. אז R שווה 9 טנגנס 30, 9 טנגנס 30, 5.196. זה הכל חברים, לשאלות האלה אני קורא לא פותרים אותם אלא מפרקים אותם. עוד מידע ועוד מידע ועוד מידע ומקבלים התמונה מתבהרת. כדאי, כדאי ללכת על השאלות האלה של הטריגונומטריה. כדאי לכם, תנסו, אנחנו כבר 4-5 מועדים לדעתי ברצף שהשאלות האלה הן קלות יחסית של הטריגו. לא יותר מדי זהויות טריגונומטריות ולא יותר מדי קשקושים. זה הכל חברים, תזכרו שהסרטונים האלה משובצים באתר קיבינימטיקה בקטגוריה של הבחינות בגרות. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו כבר ניפגש בסרטונים הבאים. ביי ולהתראות.